שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו, אל קבוצת הטלגרם שלנו, ואנחנו נודה לכם על כך מאוד מאוד. זהו זה. אנחנו היום בפרשת אלטלנה, פרשה סבוכה, כבר הקדשנו לה לא מעט דיונים, וזה יהיה דומני הדיון האחרון, עם הפרופסור אודי מנור. שלום לך, אודי. שלום, שלום. שלום אלעזר. לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. רוצים לעבוד מהבית ולשפר הכנסה? רוצים ללמוד להשתמש בבינה מלאכותית ולעשות פרסום עסקי בדיגיטל? כל זאת בהשקעה יומית קצרה? לחצו על הקישור למטה ותעברו להדרכה. זהו, עכשיו אנחנו בשיחה עצמה עם הפרופסור אודי מנור. אני שמח מאוד מאוד על פני הרבה מאוד שנים, גשר עד בני שנים שאנחנו נשוחח. נכון. ושמע, אמש אני באשדוד, ואני נוסע קילומטראז' ארוך דרך רחוב אלטלנה. ולקראת השיחה איתך התחלתי לחשוב מחדש, ואני שואל את עצמי, מה פשר הדבר הזה שבמדינה יש המון רחובות על שם אלטלנה, אני יכול לעלות עוד שמות של כל מיני פרשיות, שום דבר לא. מה הסוד של הדבר הזה שזה כל כך חי, נושם, בועט, והנה אנחנו משוחחים ואתה מרצה על כך? אני אגיד לך, אני חושב שהסיבה הגדולה, האמיתית, העמוקה, זה שיש פער עצום בין הסמל של אלטלנה, שבא לידי ביטוי באותה תמונה של אונייה מעלה שן שם על חוף תל אביב, לבין מה שאנשים יודעים. וכולנו יודעים שכשיש פער בין משהו ברמה הסמלית למשהו ברמת התוכן, אז קל מאוד להפוך אותו למיתוס, לאתוס, לצד ימין, לצד שמאל, כך או אחרת. ואני חושב שהגיע הזמן, אחרי 75 שנה בדיוק, לשפוך עוד טיפה אור, עוד הרבה אור, על הפרשה מה שהיה באמת, עד לאותו רגע שהוא אמיתי, כן? יש התמונה הזאת, היא לא פייק, כן? הייתה אונייה על חוף תל אביב, התאמר ממנה השן ב-22 ביוני 1948, בסביבות 4 אחר הצהריים, אבל עד שהגיע לשם ועד שהתחילה להוציא השן, מהסיבה של עוד סמל של אותה פרשה, זה כמובן התותח הקדוש וכן הלאה, אז קרו כמה דברים לפני זה, אפשר להתחיל אותם ב-1922, אפשר להתחיל אותם ב-37, אפשר להתחיל אותם ב-44 בסזון, אפשר להתחיל אותם בנאום של בגין ב-15 במאי, מוצאי שבת 15 במאי, יום אחרי הכרזת המדינה, במוצאי שבת מנחם בגין נושא נאום, שאחר כך התפרסם למחרת בעיתון המשקיף, כל מי שמעוניין יכול לראות את הנאום הבאמת נפלא הזה בעיתון המשקיף, שהוא נגיש היום בלחיצת כפתור דרך אתר שנקרא עיתונות יהודית היסטורית, ובנאום הזה מנחם בגין אומר, תמה תקופת המחתרת, אנחנו עוברים לשלב הפוליטי. למעשה האצ"ל מתחסל, ועכשיו קמה תנועת החירות. התנועה שתהפוך למפלגה שתתמודד בבחירות בינואר 1949, ותקבל בערך 14 מנדטים מציבור הבוחרים הישראלי. ואז אם אתה רוצה להתחיל ב-22, אז זה הרגע שז'בוטינסקי פורש, מקים למעשה את היוצא בקריאה לרוויזיה, ואז בעצם קמה התנועה הרוויזיוניסטית. ב-1935 ז'בוטינסקי יקים את ההסתדרות הציונית החדשה, מכיוון שהוא נכשל כישלון חרוץ בבחירות ב-1933. ב-1937 האצ"ל יפרוש מתוך ההגנה, ב-41 הלח"י יפרוש מתוך האצ"ל, ב-44 לקראת סוף המלחמה, מנחם בגין שיהפוך למפקד האצ"ל בינואר 44, יכריז על מרד נגד הבריטים, הדבר הזה יביא לסזון בסוף 1944, והנה האדם הרע שממילא כבר התקיים בשנות ה-30, רצח ארלוזור וכן הלאה, ואני חלילה לא אומר שאת ארלוזור רצחו אפילו לא אנשי ברית הבריונים, בוודאי לא אנשי אצ"ל, בוודאי לא ז'בוטינסקי, אבל הפרשה הזאת שימשה בשביל לייצר את אותו דם רע בשנות ה-30, והנה אדם הרע הזה רק הולך ונהיה אחור יותר וסמיך יותר ושחור יותר, הם השתמש בדימויים האלו, וכשממש ניגשים למרות הרגע, רגעי חסד שהיו בתנועת המרי, רגע של כמה חודשים טובים של שיתוף פעולה בין המחתרות, הלחי האצ"ל וההגנה, שמסתיים בפלופ, אם אפשר לקרוא לזה ככה, של מלון המלך דוד, הנה לקראת השלבים הדרמטיים של ההכרעה, כ"ט בנובמבר, תחילת המלחמה, מה שנקרא המלחמה על הדרכים, המלחמה על השטחים, אז מתחדשים המגעים בין הנהגת היישוב בראשותו של גלילי, כמובן הוא שליח של בן גוריון, לבין בגין לגבי הדרך שבה צריך לחסל את האצ"ל,
לחסל במובן הטכני של המושג, זאת אומרת, איך האצל טוב. משתלב בכוח העברי. אז זה הרקע. עכשיו תשאל איזה שאלה, כי אני מדבר ברצף, ואולי זה לא מספיק טוב מבחינה טלוויזיונית. מודיעך, אתה מדבר מצוין גם ברצף, בעצם הייתי צריך לעלות 3 נקודות, ובימים okay. שהייתי מעשן סיגרים שאתה זוכר אותם היטב, לשבת לשן, לתת לך לדבר. אבל בכל זאת אני אשאל קצת, לא הרבה. אוקיי, okay, טוב. שמעודי, והנה בהזדמנות זו קיבלת מחמאה, מה יש? שמה, תודה. אני רוצה להתחיל ברגע שבו האצל נכנס לתוך צהל ומשם אני רוצה לצאת. כי על רקע זה אני רוצה להתבונן בקנייה של הנשק, של האונייה וכל מה שהיה מסביב לזה. הרגע שבו בגין חותם על הסכם, נכון? עם מי הוא חותם כן. על ההסכם של אצל צהל? בראשון ביוני מנחם בגין חותם מול גלילי בשם ממשלת ישראל. ההסכם הזה יש בו שתי מילים משמעותיות ביותר. ההסכם מתייחס להשתלבותו של אצל בתוך צה"ל ברמה של גדודים, הפסקת הרכש וכן הלאה. ומה שחשוב, שתי המילים החשובות שם, זה שכתוב שם במפורש שההסכם הזה הוא חל עליו כל מה שבתחום, שים לב, בתחום ממשלת ישראל, לא בתחום מדינת ישראל. הרי לישראל ב-48 אין גבולות, יש האומרים שאפילו עד היום אין לגבולות. גם היום אין גבולות, הלאה. גם היום אין גבולות, אז בוודאי שב-48 בזמן המלחמה. לכן, כשגלילי ובן גוריון מקפידים לכתוב תחום ממשלת ישראל, הכוונה שלהם זה שהאצל מפסיק לעסוק ברכש, כי ממשלת ישראל עוסקת ברכש בארצות הברית ובפולין ובצ'כיה, כן? ולכן אף אחד לא חושב שיש ריבונות של ישראל בפולין, בצ'כיה או בארצות הברית, אבל ממשלת ישראל פועלת, היא היחידה שיש לה סמכות לפעול לרכש, לעלייה, וכמובן גולת הכותרת, וזה שורש המחלוקת והדם וההתפוצצות של כל הפרשה, זה ירושלים. כי על פי טענה שעד היום אתה שומע מהאנשים שמזדהים עם הצד של האצל, אומרים כן, אבל ירושלים לא הייתה חלק ממדינת ישראל. מדינת ישראל על פי החלטת החלוקה לא כוללת את ירושלים, אז אני אומר להם, תראו, זה שאני מזדהה, עם הצד של מפאי, אז אף אחד לא מושלם, אבל קודם כל אני היסטוריון, אני אומר להם, תראו, זה מאוד מוזר, לא? האצל דוחה בכלל את זכותו של האום לעסוק בשאלת ארץ ישראל. האצל מציג את האום במידה רבה של צדק כשליחים של הבריטים, שהם בכלל לא רוצים להתפנות. הם פשוט רוצים להיפטר מהצהרה הזאת שנקראת הצהרת בלפור וכל מה שנגזר ממנה, זה כבר 1929 פחות או יותר. אז עכשיו אתם, כשנוח לכם, פתאום האום הוא המכריע, במחלוקת בין האצל לבין ממשלת ישראל, זה לא לעניין. לכן, בהסכם של 1 ביוני צריך לשים לב, אני חושב שההיסטוריונים החמיצו את הנקודה הזאת, ואנשים שחוזרים ומספרים את הסיפור, מחמיצים את הנקודה הזאת. טוב. העובדה שהאצל, רגע, עוד משפט אחד, העובדה שהאצל והלח"י המשיכו לפעול בירושלים במסגרת, באופן עצמאי, עד רצח ברנדוט ב-17 בספטמבר, זה כבר שאלה אחרת, אבל מי שמסתכל על הפרוטוקולים של הממשלה יודע, שהנושא הזה הדיר שינה מעיני בן גוריון ושרת, ורק בזכות ההתערבות המאוד מאוד הקפדנית של גרינבאום ושל פישמן מימון, בן גוריון לא הפעיל כוח לפירוק האצל והלחי בירושלים עוד הרבה לפני רצח ברנדוט, כן? אני רציתי לשאול אותך, אני רוצה שתהיה שותף לי בזיכרון של השאלה, מה הייתה ההווה אמינה שלהם כשהם בארצות הברית ובצרפת רוכשים אונייה ונשק? הלל קוק וכל החבורה הזאת. על זה רציתי, אבל חכה, אודי, כנראה אנחנו לא מקליטים את התשובה עכשיו. אודי, כמה זמן יש לנו אם אנחנו רוצים להעמיד את פרשת אלטלנה אטומה? אני יכול לעשות את זה ב4 דקות, כי את כל השאר רוב האנשים יודעים. חוץ מת השאלה שאתה שאלת, אני עכשיו יכול לשבץ את כל מה האנשים יודעים על הרקע הזה, ואז להוסיף עוד משפט אחד. ענת, יש לנו 5-6 דקות? טוב. אודי, בבקשה, תזכור שאני הולך לשאול אותך גם שאלה חשובה מאוד קריטית מאוד מה קרה בבית ינאי, אבל תמשיך. טוב, אני יכול להמשיך, רבותיי? הפרופסור מנור, תשמע, אני מנסה להבין, תדע לך, אני מאוד אוהב את המילים מהפרופסור מנור, משום שנות היכרותנו הרבות. אני רוצה להבין את מה שנקרא במקומותינו הווה אמינא. מה הייתה ההווה אמינא של רוכשי האונייה בארצות הברית ונשק בצרפת?
הלל קוק והחבורה הזו. מה הם אלו בדעתם? וכמובן, אני גם מנסה להבין את בגין, הרי בגין היה בסוד העניין, הוא ידע את זה. אוקיי, אז בוא נתחיל דווקא מבגין. בגין היה בסוד העניין באופן כללי, שהאצ"ל רוכש נשק ומארגן אוניות. זה לא חדש, אבל אלטלנה עצמה, האונייה עצמה, באה עליו בהפתעה. הוא למד על היציאה שלה מנמל לבוק בצרפת, מהבי-בי-סי. כן, וואלה? הוא יצא, האונייה... הוא לא ידע הוא מזה? למד, הוא לא ידע שהאונייה יצאה לדרכה, הוא ידע שיש אונייה. האונייה, תשובה קטנה לשאלה שלך, האונייה בסך הכל הצליחה להצטייד בנשק בערך ב-19 במאי, מתוך החלטה של גורמים בממשלת צרפת, מסיבות שלא ניכנס אליהם כרגע. היא לא הצליחה להשיג נשק בכמות מתאימה. עכשיו, לגבי השאלה שלך, יש קטע שמופיע בספר של שלמה נקדימון, שבו מתואר רעיון מאוד מעניין של האצ"ל, לארגן 50 אוניות כאלו, 50 אלטלנות, שעל כל אחד מהם יהיה 1,000 עולים, כמובן עם נשק, תעשה חשבון 50 כפול 1,000, 50,000, האוניות האלו יגיעו ברגע אחד מסוים לחופי ארץ ישראל, מנהריה ועד, אם אתה רוצה, עד רצועת עזה, ופשוט יפלשו לתוך ארץ ישראל וגרשו, יטטו מתוכה, ינקו אותה, מכל אויבי הרעיון שארץ ישראל השלמה שייכת לעם היהודי, ובא לציון גואל. עכשיו, מה לעשות שהם לא הצליחו לגייס 50 אוניות, ומה לעשות שבגין שיושב בארץ מבין שהולך להיות שלב פוליטי, ברגע שתוקם מדינה אין יותר מקום למחתרת, ואז האנשים שעדיין יושבים באצל בצרפת לא מרוצים מהקנייה, כן, הרי לכן הזכרתי את הפרישה כל הזמן, ההיגיון של, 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 של האצל, זה כמובן פורשים. אם מישהו לא עושה את הדברים בצורה הכי נכונה, אז הוא, לא רוצה להגיד בוגד, אבל הוא איבד את דרכו. אז ככה מתייחסים לבגין, שהוא משתף פעולה כביכול עם בן גוריון. עכשיו, מה עושה בגין? ברגע שהוא שומע שיש אונייה, הולך לבן גוריון, בן גוריון אומר לו, תנסה לעצור, הוא אומר להם, לא מקשיבים לי, אונייה מגיעה. ואז מסכמים שהאונייה תגיע לכפר ויטקין, מכיוון שבחינה לוגיסטית, אומנם תל אביב מקום עדיף, אבל אנחנו כבר נמצאים בתוך ההפוגה, ולכן אי אפשר לפרוק אונייה לאור יום. בעסק זמן לפרוק... אני רוצה לזרוק אור על הערה חשובה שככה באה מבין כפלי דבריך, ובוא נאמר, עד הרגע הזה לא שמעתי, לא ידעתי על כך, שבגין הולך, כלומר, קודם כל, הערה קודמת שאני רוצה להעיר אותה, שבגין לא ידע על צאת האונייה, זה רק נודע לו אגב ה-BBC, שזה בשבילי שוק לא קטן, שתיים, כן. שבגין הולך לבן גוריון ואומר לו, אונייה בדרך, מה עושים? שזה, כן? אני לא, פנטסטי בעיניי, לא ידעתי. כן, הנה, אתה רואה, זו הסיבה שאנחנו נפגשים. כי נכון. מי שמתחיל וגומר את הסיפור עם התמונה, ויש את הקלישה המטופשת הזאת שאומרת שתמונה שווה 1,000 מילים, הנה, תמונה לא שווה 1,000 מילים, או שהיא שווה 1,000,000 מילים, או שהיא שווה, לא יודע, או שלא שווה כלום, צריך להבין, אז יש פה היסטוריה. אז בוא נמשיך, הוא הולך לבן גוריון. נכון, זה בסביבות ה-16 ביוני, מתחילים מסע ומתן, ואז אומרים צריך להעביר 20% לירושלים, ובגין מבין ש-20% לירושלים זה לאצל בירושלים, וגלילי ובן גוריון אומרים, יש כבר צהל, אנחנו נחלק לפי הצורך, צהל מחלק, יש רק רשות אחת שמוסרת נשק. קיצור, בעניין הזה יש איזושהי הבנה קטנה, אבל אני לא נכנס פה לפרטים, כי הדבר הזה יגזול מאיתנו הרבה זמן. האונייה מגיעה ב-20 ביוני לכפר ויטקין, ומתחילים לפרוק, יש שם מה שנקרא בלגן שלם מבחינה לוגיסטית, אמנם רוב ה-930 עולים יורדים לחוף ונוסעים למרכזי קליטה, אבל מה שקורה בארץ זה שהשמועה שאונייה של אצ"ל הגיעה, השמועה עוברת מפה לאוזן, וחיילים של האצ"ל, לשעבר של האצ"ל, עכשיו חיילי צה"ל, עוזבים את המחנות שלהם, עוזבים את העמדות שלהם בחזית, פורצים מחסומים וכיוצא באלו. העניין הזה מביא לכאוס שאנחנו מכירים אותו. בלילה של ה-21 ביוני עוזב את האונייה אלטלנת כפר ויטקין, שמנחם בגין נמצא על הסיפון, היא יוצאת עם תוך כוונה להגיע לתל אביב, כי בתל אביב יש בסיס ציבורי רחב של האצ"ל, ואוניות של חיל הים מחכות לאלטלנה ומסמנות לה לעצור, האונייה לא מצייתת, הם לא מפגיזים אותה, אלא רק יורים בפגזים מעבר לחרטום בתור סימן שתעצרי, היא לא עוצרת, והרב חובל של אלטלנה, האונייה הרבה יותר גדולה, מבחינה פיזית, מהשתי האוניות העלובות של חיל הים, וככה מגיעים באישון לילה של ה-22 ביוני, ואז ב-22 ביוני
מתנהל הקרב המפורסם, היריות וחילופי היריות, ואז באיזשהו שלב מגיע רבין, הוא בכלל לא יודע שום דבר מהסיפור הזה, אחר כך יאשים אותו, כל מיני עיתונאים של הימין, אני לא רוצה לחטוא בשמות, לי, כולנו מכירים, מי עוסק בזה לא מעט, והדרך להאשים את רבין באלטלנה, זה איכשהו להצדיק באופן עקיף, אולי לא עקיף, את רצח רבין, רבין נקלע לזירה במקרה, הוא לא ידע שום דבר, פתאום הוא רואה אונייה שיושבת בתוך נמל, הוא רואה המון של אנשים, אזרחים, מתנפלים על מטות של צהל, שם מטה הפלמח, מטה חיל הים, מטה חיל אוויר, מטה האום, מדבר על חוב הירקון, בתור הקצין הבכיר הוא מקבל את הפיקוד, אחר כך יגיע אלון, והוא יקבל את הפיקוד, ובאיזשהו שלב, בשעה 3 אחר הצהריים, מורה בן גוריון להסלים את האלימות כדי להפסיק אותה. זה דבר שאנחנו מכירים מהפגנות, ממהומות מהסוג הזה, ואני לא מצדיק פה שום דבר, זאת לא נקודה, לא בכלל, לא בענייני הצדקה, ואז מגיע תותח, אחר כך בן גוריון נגיד את השטות הזאת, כן, שבבית המקדש הוא יעמוד שם, כן, ואז הפכו את זה לתותח הקדוש, לא משנה, נפסק את האלימות, בגין יוצא לחוף, הולך לתחנת השידור של האצל, ומשדר נאום נרגש, שבו הוא מתאר את החוויות שלו, וגם יוצר מיתוס נוסף, אנחנו מנענו מלחמת אחים, ממה נפשך, מנחם בגין, ממה נפשך, אם היית עוצר את האונייה ביציאה של המכפר ויטקין, בלילה של ה-21 ביוני, בין ה-21 ל-22, ממילא לא הייתה מגיעה לתל אביב, ממילא לא היו יריות, ממילא לא היו נהרגים, אוקיי? תם ולא נשלם, מה שנקרא, יש לנו עוד הרבה מה לפרט. זודי, אני אומר לך שאכן תם ולא נשלם, אבל זמננו כן תם, אוקיי? כן, לגמרי. והשאלה שעדיין מעסיקה את מוחי בתוך כל הנבירה עם כל הגרסאות, ואני אספר לך גרסאות ששמעתי כעדויות אישיות של אנשים שהיו באונייה, בסופו של דבר עומדת החידה הגדולה, איך באותו רגע שאנחנו לא נעסוק בה, אני רוצה להעלות את זה באוויר, נשאיר את זה פתוח, נמשיך בשיחות בינינו, איך בסופו של דבר נמנעה פרוץ מלחמה ממש בין יהודים ליהודים. זה היה, הייתי אומר, מיני מלחמה או מיני מאבק, אבל לא מלחמה שהייתה יכולה להתפתח למשבר גדול מאוד. נכון, אז את הדבר הזה נשאיר נלמד, פעם אחרת. נלמד ונלבן בפרק הבא. הפרופסור כן. אודי מנור, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד שהיית, רבה. וגם סבלנות עם התקלות שהיו, אוקיי, תודה כן, רבה, כן. אנחנו נמשיך לשוחח, תודה רבה לך. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו, אם נשארתם עד כאן, באלטלנה, בטוח שנהנתם. אז מדוע שלא תצטרפו, אם נהנתם, לקבוצות הוואטסאפ שלנו, לקבוצת היוטיוב שלנו, הלינקים להצטרפות נמצאים עכשיו על המסך, לחיצה קטנה, אתם בפנים. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות. רוצים לעבוד מהבית ולשפר הכנסה? רוצים ללמוד להשתמש בבינה מלאכותית ולעשות פרסום עסקי בדיגיטל? כל זאת בהשקעה יומית קצרה? לחצו על הקישור למטה ותעברו להדרכה.